טוב, אנחנו נמשיך את החלק השני עכשיו. תודה רבה לקובי על הזמן שלו. כל אלה שאלו אותי בהחזקות. פייסבוק, אוקיי, .NET.IL, זה הקבוצה. אתם יכולים לראות שכבר עליתם הכל עובד פה נורא מהר, כבר מאוד יעילים פה. אתם כבר נמצאים שם. תחייכו מה שנקרא. תבקשו להיכנס לקבוצה, אנחנו נאשר אתכם כמובן. אגב, אתה יודע שאתה מתכנס שהצ'אט של פייסבוק עובד עם WebSockets? I didn't know that, תודה. הנוטיפיקיישן של פייסבוק שאומרים למעלה 1, 2, 3 עובד עם WebSockets. לינקדאין. הלינקדאין זה הלגאסי שלנו פחות או יותר. גם כן אתם מוזמנים לבוא, להירשם, להיכנס. IDN דאג. איבנט ברייט שם אנחנו בעצם כולכם אני מניח נרשמתם. אתם יכולים להירשם ל-RSS, לקבל, אנחנו פחות או יותר מפרסמים חודשיים לפני כל מפגש. מי שפה היה לו קשה עם הסולד אאוט, זה הפתרון, להירשם מוקדם. עכשיו. כן, אפשר. למה זה זז ככה אצלך? טוב. כן, פייסבוק. Israeli.NET Developers. אוקיי, כולם ראו, רשמו, נהדר. מזכיר לכם שבסוף ההרצאה של שי, אנחנו נראה לכם QR code ולינק למלא את המשובים, וכל הפרסים שאמרנו מקודם, כמובן, ממשיכים בנוהל. תודה רבה, חבל השם בזמן. שי. טוב, תודה רבה. ירוק המיקרופון שלך? ירוק. הוא ירוק. יאללה. יאללה. טוב. אז אני אכנס לפרופיל בפייסבוק, אני אציג את עצמי. לא, אני לא אעשה את זה. טוב, זו התחלה טובה, אני חושב. טוב, קובי בא, הראה לכם קוד עם קומנטים וזה. אני הולך לעשות בלאגן שלם, כמו שאתם רואים אין לי כלום. אבל אני מקווה שיהיה בסדר. להרצאה הזאת קוראים איך הילדים המגניבים של היום כותבים אתרי אינטרנט. אתם יודעים שילדים מגניבים הם לא חושבים לפני, הם פשוט רואים, עושים איזה יופי זה יוצא. אז זה מה שאנחנו הולכים לנסות לפחות לעשות בשעה וקצת הקרובות. תקווה שנספיק הכל. בואו אני אציג את עצמי קודם. באיזה טקסט נוטפד כזה יפה. אז לי קוראים שי פרידמן. אתם תגידו בסוף. תעשו תמלאו משובים ותכתבו אם הייתי מגניב או לא. אני יודע לכתוב את השם שלי באנגלית ובעברית. CodeValue.net זה האימייל אם אתם צריכים מתישהו לתקשר איתי. טלפון בפרטי. לא, כן. טוויטר, נכון. טוויטר זה הטוויטר שלי. יש גם בלוג, אני לא מומלץ. הוא שם, אבל זה מחייה חופשי, ממש שעמם, אז תנסו לשם. לא זוכר מתי פעם כתבתי שם משהו, אבל זה שם, זה באינטרנט. מה אני עושה? אני מחברת CodeValue, obviously, מהאימייל, אחד מהמקימים, ומה שאני עושה זה אני מוביל את תחום הווב, שזה אומר שאני מתכנת, כותב קוד ושולח מיילים מדי פעם, זה בערך מה שאני עושה. זהו, אני מקווה שתהנו. אז בואו נתחיל. על מה אנחנו הולכים לדבר היום? בשעה וקצת קורות. אנחנו הולכים לדבר על הווב. כמה מכם מתכנתי ווב? זה .NET, הבנתם לגמרי. אוקיי, כמה מכם לא תכנתו בווב מעולם? כמה? לא מה? לא תכנתו בווב מעולם. לא להתבייש. לא להתבייש, לא מוציאים מפה. מגניב, כל הכבוד. זה בסדר. טוב, כמה מכם כזה עשו את זה, אבל לא באמת מפתחי ווב כל יום? אוקיי. כמה מכם כשפיתחתם ווב, אהבתם? טוב, ביי, אני הולך. My work here is done. יפה, טוב.
כל הכבוד, כל הכבוד, אתם מזוכיסטים ממש בסדר. לפני 10 שנים, אוקיי. טוב, בסדר. אז מה שאני הולך להציג לכם היום זה כל מיני דברים שבעצם התפתחו. כי הווב באמת, אם אני מתכנת בווב כבר, לא יודע, 10-12 שנה, ופעם זה היה לא משהו. כן, זה היה כשהיה גיף אנימיישנס וזה, אני. היום חוזרים לזה. כן. מת הפלאש. איך? מת פלאש, אז חוזרים לגיפים. כן. ההיסטוריה חוזרת על עצמה, אין מה לעשות. זה העתיד דרך אגב. אז אני מת את גיף. בכל מקרה, הווב באמת היה בלגן היסטרי. חבל על הזמן, אם ניסיתם, ורובכם ניסיתם, באמת בלגן, מתחילים לכתוב משהו קצת יותר מ-Hello World או איזה אתר קטן כזה לאמא ואבא, בם, אלוהים ישמור, הולכים להתפלל כל היום, כי כאילו אין דרך אחרת לשמור על זה. גם מי שהוא לא דתי, גם מי שלא הולך להתפלל חוזר למקורות. והווב מתפתח, כי באיזשהו שלב, אנחנו רואים את זה גם בפרויקטים שמגיעים אלינו, החליטו שמתחילים להבין שהדסקטופ קצת מאבד את המשמעות המטורפת שהייתה לו פעם. פתאום יש איזשהו מעבר כזה, הוא עדיין לא גדול, זה מדי פעם, אבל עוברים לווב. למה? כי הווב באמת זה מקום, קודם כל, קרוס פלטפורם, by definition, רץ על כל דבר שזז לצורך העניין. חוץ מ-IE. חוץ מ-IE. עובד בכל מקום חוץ ממחשבים של מייקרוסופט. סליחה, אנחנו במייקרוסופט. עובד מצוין. תכף פתאום, זה יפה למטה. שמחנו. דרך אגב, שמתי לו לדבר הזה, אני חייב, כאילו, הם עובדים עלינו בעיניים. אתם הבנתם איפה זה נמצא? זה בבורסה, אנחנו לא פה בכלל. לא משנה, אני פשוט תמדתי את זה קודם. עכשיו תסתכלו רק על זה ותשכחו ממני, אבל בסדר. גם הוא הולך מפה לפה. לא, זה שתי תמונות שונות, אני כבר הבנתי מה הולך פה, אתם במהלך ההרצאה כשמשעמם לכם תסתכלו לפה. בבניין הזה הייתה פעם מפלגת ג'ון ברייס. פה? אוקיי. לא פה, בבניין הזה. בבניין, בטח גם. אני לא מבין מה יש במחשב שלי. לא, כי פשוט בדסקטופ שיש גם בית, ולא הבנתי כאילו, זה היה ג'ון ברייס. טוב. בקיצור, אז הווב קצת התפתח, ואנחנו הולכים לראות מה קרה שם. אנחנו הולכים לעבור, בואו נרשום את זה. אנחנו הולכים לעבור תכלס על 4 יכולות אני חושב. AngularJS, נדבר על זה כשנדבר על זה. SignalR, אתם ראיתם קצת, עכשיו נדבר על זה בתחום של ווב. ועוד 2 דברים שקשורים לעיצוב, שזה טוויטר Bootstrap, זו המילה הכי קשה לכתוב בעולם, ו-Less. אוקיי, נדבר על כל הדברים האלה. אני לא הולך להיכנס לעומק של כל דבר כזה, כי יצא לכם כל דבר כזה בערך 5 ימי קורס, אבל אנחנו הולכים לטוס על זה, ובתקווה אתם תבינו מה קרה בווב, וקודם כל, מי שפחד, אז שלא יפחד יותר, מי שהיה פעם וקצת יתעסק עם זה, שיראה איך זה נהיה ומה קרה, ותראו לאן העולם הולך, כי באמת יש פה איזה קדמה. טוב, אז כמו שאתם רואים, זה ההתחלה שלנו, יש לנו אירו, זה מאוד יפה. אני אוהב גם להשתמש ממש קצת ב-ASP.NET MVC, שזה כאילו משהו בקטנה, כי אנחנו לא ממש הולכים להשתמש בזה. אז, זה מה שיש לנו. למה יש לנו את זה? כי אנחנו רוצים עכשיו להרים פרויקט. אוקיי, אני הולך ליצור פרויקט מההתחלה. פרויקט שלי, הקמתי כבר סולושן, אבל אין לי בו כלום. אז, ככה נראה הסולושן שלי. יש לי קובץ אחד, הקובץ הזה לא מקושר לשום דבר, בגלל זה לא רואים כלום. כמה מכם מכירים את ASP.NET MVC? אוקיי. זה הווב. טוב, בסדר.
מי שלא מכיר, ASP.NET MVC זה תשתית לאתרי אינטרנט. התשתית הזאת טיפה מתחילה לאבד את הצורך בה. היא עדיין צריך אותה, אבל קצת מתחיל להיעלם שם הקטע הזה, בגלל כל מה שקורה בקליינט, ותכף נגיע לקליינט ואני אדבר על זה. אנחנו כרגע הולכים להשתמש בזה אך ורק בשביל להציג דף אחד ועוד כל מיני חלקי דפים. אנחנו לא הולכים להשתמש בשום יכולת של ASP.NET MVC חוץ מזה. אוקיי? הרעיון ב-MVC שיש לנו משהו, MVC, Model View Controller. הרעיון שבעצם כל הריקווסטים מהיוזר, עכשיו אתם מכניסים HTTP, bing.com, אתם מגיעים לקונטרולר, לאיזשהו קונטרולר במייקרוסופט, שכמובן בינג כתוב ב-ASP.NET MVC. האמת שאין לי מושג, אני לא יודע, אולי כן ואולי לא. בכלל רץ על לינוקס. היה פעם איזה קטע שהיה עוד הולך גיעה של אפאצ'י, אני חושב במייקרוסופט איזשהו מקום. זה לא בא ממני, זה ממנו. לא, אוקיי. אז אני מגיעים בעצם, כתבתם bing.com, מגיע לאיזשהו קונטרולר, לאיזושהי מתודה בקונטרולר בשרת ווב של מייקרוסופט, ובואו ניצור את הקונטרולר הזה. עכשיו בעצם מה שהקונטרולר הזה, שהוא תכלס, מה זה קונטרולר? קלאס. הוא אמור עכשיו לקחת את הריקווסט הזה שהגיע מהיוזר ולעשות איתו משהו. נקרא לזה Home Controller כי זה פשוט הדיפולט. מה שיקרה עכשיו יבצע לנו קלאס חדש שנקרא Home Controller ויורש מקונטרולר. כולם רואים או להגדיל עוד? רואים בסוף? להגדיל? אוקיי. סבבה. אז בעצם עכשיו כתבנו bing.com, לא משנה, הגענו לפה. מה שקורה, bing.com אין עוד איזשהו URL, אז לצורך העניין יש דיפולט, הדיפולט זה home, אוקיי? אז בעצם אם לא כתבתם כלום, זה מגיע ל-home controller, שזה זה, ול-index, שזה עוד דיפולט. אז בעצם הגענו לפה. סבבה? אחלה. עכשיו פה לצורך העניין, אם יש איזשהו לוגיקה בסרבר, עושים אותה עכשיו ב-C#, זה לגמרי C#, אין פה שום דבר אחר. ובסוף אתם רואים יש return view. מה זה return view? בעצם הקונטרולר, יש MVC, יש view שם. מה שקורה, הקונטרולר עושה את כל הביזנס לוג'יק שלו, ואז בעצם הוא מבין לצורך העניין מודלים. המודלים הם ה-entities שלנו, מה שמייצג את הדומיין, את ה-data access layer, בעצם השכבה הזאת. הוא מביא את כל המודלים, עושה מה שהוא צריך, ואז הוא אומר, אוקיי, זה המודלים שלנו, קח את ה-view, קח אותם ותעשה לי מזה איזשהו output. מה זה view? view זה טקסט, איזשהו טמפלייט, תכף נראה אותו, שבעצם יודע לעשות דברים דינמית, לקבל מודל ולהכניס אותו בכל מיני מקומות שזה הם placeholder'ים, ובעצם משם זה עובר חזרה ליוזר והיוזר רואה את זה בדפדפן. עכשיו, מה הבעיה ברעיון הזה? תחשבו על זה שנייה, יש לנו יוזר, נכנס, כותב משהו בדפדפן, זה הולך לשרת, השרת עושה איזה משהו ומייצר את ה-UI של היוזר ושולח לו חזרה. ומה אחרי זה קורה? היוזר מכניס איזשהו טופס, כותב משהו, ואז לוחץ שלח, זה נשלח לשרת, השרת עושה משהו, מייצר עוד פעם את ה-UI ומחזיר ליוזר. משהו פה לא בסדר, מישהו שם ישן יותר מדי דברים. ותכלס אם חושבים על דסקטופ אפליקיישן זה בלתי נתפס, אוקיי? זה כאילו שעכשיו אתם מעלים איזשהו קונטיינר וכל מה שאתם מראים ליוזר עובר ברשת מקדימה ואחורה, קדימה ואחורה. לא הגיוני בעליל. וזה בדיוק מה שקורה בווב היום. מישהו באיזשהו שלב הבין שזה לא בסדר, והתחיל לעשות משהו. כל הכבוד לו, לא יודע מי זה, אבל צריך לקבל פרס. ומה שקורה היום, כל הדבר הזה הופך להיות בעצם שהסרבר מביא את כל האפליקציה. כל האפליקציה כתובה ב-JavaScript, אמנם, אבל כתובה, כל הלוגיקה והכל כתוב, נשלח מהסרבר לקליינט, וזהו. ועכשיו זה קליינט, סרבר, כמו שאנחנו רגילים בדסקטופ.
אין פה שום דבר אחר, ולשם זה הולך, ולשם זה מתקדם, ו-AngularJS זה רק הצעד הראשון, ובעתיד זה פשוט, זה מה שהולך להיות. קליינט סרבר לגמרי, וזה מה שאני גם רוצה להראות לכם היום, שלשם זה הולך, אין יותר את הקריאה הזאת. מה? כן, כן, יש עוד די הרבה דברים. אני אדבר על זה גם בסוף, שיש עוד מיליון דברים. מה שאני מציג לכם היום פה, יש עוד כל חלק שאני אציג לכם, אתם יכולים למצוא חלופות שלו, בערך פלוס מינוס מיליון כאלה. לא, בלי צחוק מיליון. יש אתר שכל שבוע שולח את ה-JavaScript Frameworks החדשים שיצאו השבוע. יש איזה משהו, אני לא זוכר את האתר הזה בדיוק, אבל יש, ובאמת כאילו, ממש סוג של פרשת השבוע של JavaScript. ובאמת אם תחשבו על איזשהו שם עצם, לא משנה, עכשיו מישהו תחשבו על שם עצם, .js קיים, בטוח, אין בטוח. כן, יש איזשהו דומיין JS, שאין לי מושג איזה מדינה זאת, משהו JS, וכנראה שהם עשו מלא כסף מזה ש-JavaScript ממש הצליחה. TV עוד יותר. מי? טובלו, TV. TV, אני חושב שכל שבוע יש חדש, אני אומר לך, לא אחד, מלא. כמה TV יש? תוך שבוע זה JavaScript עובר. טוב, בואו נמשיך, נראה לי שכדאי. אז זה הסרבר, וזה כמעט הכי הרבה שתראו ממנו היום. מה שקורה פה הוא מציג view. אני יצרתי את ה-view הזה מקודם, אז אני לא צריך ליצור אותם חדש, אבל זה ה-view. עכשיו, מי שלא מכיר HTML, אני לא הולך להיכנס לזה. זה הגדרות, כל מיני סוג של רפרנסים כאלה, לקבצי סטייל שיט שמציגים דברים בצורה מסוימת, לקבצי JavaScript, שזה כל מיני ספריות שאני אשתמש. אז יש פה jQuery, אנחנו לא נדבר עליו כל כך. יש פה את SignalR, נדבר עליו. AngularJS, זה אם יהיה לנו זמן, אנחנו נדבר עליו. וזה גם חלק מ-SignalR, נדבר על זה כשנראה. פה יש לי בעצם את האפליקציה שלי, לא כתוב בה כלום, אני תכף אפתח, אין שם כלום. אם עכשיו נקמפל את זה, כי שינינו משהו ב-C#, ואני אריץ שוב את זה, אז נקבל דף מדהים, שנראה ככה. לבן, זה אין באגים. אוקיי, אז בואו נתחיל ונעשה עם זה משהו. צריך רק שתאמינו לי, נכתב פה hello ותבינו שכאילו לא עבדתי לכם, לא עשיתי איזה דף לבן. הנה זה פה. זה ככה. הנה, הוא אפילו בגדול עכשיו. אז לא, אוקיי, יופי. סבבה. אז עכשיו אני רוצה להתחיל לעשות את האפליקציה שלי, כי האפליקציה שלי הולכת להיות צ'אט. כי זה כל ילד מגניב היום יוצא צ'אט, זה כאילו הרעיון. אם אתם לא מאמינים לי, פשוט אתם לא מסתובבים ילדים מגניבים. כן, אוקיי, אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאני רוצה, בעצם תחשבו שבצ'אט אני צריך שתי דפים. דף אחד של sign in, מה השם שלי, והדף השני, הצ'אט, נכון? עכשיו, מה שאני צריך זה בעצם אפשרות מפה לעבור בין דפים. אבל כל הדבר הזה, בעצם יש שם לכל הדברים החדשים, ה-Client Server הזה, נקרא SPA, או Single Pay Application, או SPA, שזה כאילו נשמע כיף, אבל Single Page? לא, זה נראה לי לא הייתי אני, אולי, זה איתו? אבל עכשיו תחשבו שאנחנו צריכים לעבור בין שתי דפים, אז Single Page, התחיל כאילו Head Explode, מה קורה פה? אז, מה הקטע? בעצם הסינגל פייג' זה בעצם מה שנשלח מהשרת. עכשיו האפליקציה מבחינת היוזר יכולה להיות מיליון דפים. מבחינת הדבלופר זה סינגל פייג', אוקיי? אם תבואו ליוזר שלכם ותגידו זה סינגל פייג' אפליקיישן, הוא לא יבין מה אתם רוצים ממנו. זה לא טוב. אז מבחינת היוזר, מולטי פייג', מבחינתכם סינגל פייג'. עכשיו תכף נבין איך זה קורה.
בשביל לעבור בין דפים אנחנו צריכים איזשהו מנגנון שידע לזהות שעברנו בין דפים. עכשיו נכנס לתמונה AngularJS. מה זה AngularJS? AngularJS זה תשתית לכתיבת Single Page Applications, או פשוט אפליקציות ב-JavaScript שרצות על דפנים באינטרנט. זה AngularJS. יש עוד פלוס מינוס מיליון כמוה. אם שמעתם על Knockout.js, Ember.js, Backbone.js, Ajax כולם משתמשים. לא, Ajax. Ajax? איפה ה-JS? לא. אוקיי. רגע, עכשיו פשוט. זה בערך מה שקורה, מישהו חושב על משהו, כותב איזה משהו, יאללה, JS, כולם משתמשים בזה. ככה נולד האינטרנט. לא, זה לא נכון. אוקיי, אז עכשיו, מה שאני הולך לעשות זה להשתמש ב-AngularJS. כל מה שהייתי צריך לעשות בשביל להתחיל להשתמש בה זה תכלס להוריד את זה מהאינטרנט ולשים את זה פה. האמת שאת כל הדברים האלה עשיתי דרך נוגט. אם אני אפתח פה את הסולושן שלי, אני אעשה manage NuGet packages, אז כל הדברים פשוט כבר יש. אתם רואים, יש פה AngularJS, פשוט מתקינים. Bootstrap זה Twitter Bootstrap. jQuery, JSON.NET מותקן עם SignalR. Less.js זה מה שאמרתי, ועוד כל מיני דברים. גם SignalR, זה איפשהו פה בעמוד 2 נראה לי, כן. SignalR גם אפשר לעשות דרך NuGet package, אז זה נורא נוח, פשוט מתקינים את הכל ומתחילים לעבוד. במקום ללכת להוריד את זה ממיליון מקומות. די נוח. אז עכשיו כשיש לי את זה אני מתחיל לעבוד. עכשיו, כל סוג של framework כזה יש לו איזה רעיון אחר משלו. AngularJS יש לו רעיון שפשוט אומר, אנחנו נשנה את ה-HTML או נוסיף לו יכולות, בעצם דרך איזשהו סוג של אנוטציה על האלמנטים של HTML, ו-JavaScript מאחורה שיודע לקחת את זה ולעשות איתם משהו. שזה יוצר משהו נורא נחמד, איזשהו view כזה, שזה ה-HTML שלנו, שיודע לעשות משהו פשוט נראה נורא ברור, ו-JavaScript מאחורה שמבולגן חבל הזמן, אבל כיף לעבוד איתו. סתם, הוא נראה מדהים, JavaScript שפה מדהימה. בשביל להתחיל, כל מה שאני צריך לעשות זה להגיד ng-app. מה זה ng? Angular. תראו את זה הרבה, כל דבר מתחיל ב-ng מקף, זה קשור ל-Angular. אני אומר לו, השם של האפליקציה שלי זה Cool Kids Chat. תכלס. ועכשיו, בואו נשאיר פה את ה-Hello, ואני אומר לו ng-view. מה זה אומר? זה אומר שבעצם האפליקציה שלי תכניס את הדפים השונים פה, במקום זה. זה בעצם יתחלף, כל השאר יישאר. למה אני צריך משהו שלא יחליף לי את כל הדף? מה זה? גם, קודם כל, אני פשוט, מבחינת תצוגה, אני רוצה להשאיר את הלוגו שלי בצד, אני לא רוצה שהוא יתחלף, אז אני רוצה משהו אחד בתוך הדף שמתחלף לי. בגלל זה האנוטציה של, אוקיי, תחליף את זה. סבבה. מישהו אמר פה באמת מאסטר פייג', למה זה... מאסטר פייג' מאבד את המשמעות שלו. יש מאסטר פייג' או לייאוטס נקראים ב-ASP.NET אבל אין לי צורך בהם, כי יש לי דף אחד, אז אני לא צריך מאסטר פייג', זה המאסטר פייג' שלי. עכשיו בפנים מתחלפים לי ה-views, אז בעצם כבר אין משמעות למאסטר פייג'. זה לא, אתה מחליף את ה-HTML, אתה לא משתמש בפריימים. לא, אין פריימים, רק ה-HTML בפנים, אין i-פריימים או כל מיני black magic. סוג ה-HTML מסוים בסיסי, שאתה לא רוצה להתעסק איתו ב-Angular.js, אז אתה יכול להכין פה את המסגרת ורק את נכון. הדף שבפנים יש. זה בדיוק הקטע. פשוט עיצוב מסביב בשביל האפליקציה. עכשיו, מה שאני צריך עכשיו זה משהו שידע לקחת את ה-URL, לזהות מה כתוב בו, ואז לדעת איזה view להכניס פה לקטע הזה. אז, עוברים ל-JavaScript. זה כיף. אתם זוכרים את app? איפה app? הנה. אתם רואים, יש פה כתוב המון. נגדיל את זה קצת, ובואו נתחיל. אז, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה להגיד Angular נקודה, זה בא עם Angular. Angular מודול. Cool Kids, זה Kids Chat. סבבה, מה זה אומר? זה אומר, אוקיי, זה האפליקציה שלי.
זה אתם זוכרים, כתבתי שם ב-NGF את אותו שם. למה זה, למה קוראים לזה מודול? כי מה שיפה ב-AngularJS, שלדעתי מבדיל אותו מכל שאר הדברים, זה ש-AngularJS זה תשתית לכל האפליקציה שלכם. והיא נותנת לכם כבר איזושהי ארכיטקטורה שאתם עובדים איתה. ואם אתם מתחילים עכשיו לסטות, שם קצת קשה אפילו לסטות מהארכיטקטורה שלהם, ברגע שאתם מתחילים לסטות, מתחילים לקרות דברים ממש רעים. שזה טוב. בפריימורקים מתחילים לעשות דברים שלא צריך, אז שיהיה לכם קשה קצת. זה טוב. אז מה זה מודול? למה מודול זה טוב? כי בעצם הרעיון פה, אנחנו יוצאים איזשהו מודול, מחר אנחנו צריכים להשתמש במודול הזה, במקום אחר אנחנו פשוט אומרים, אוקיי, כך תשתמש במודול הזה. אנחנו בעצם יכולים להעלות את הקובץ JavaScript הזה, ובעצם להשתמש בו בתור איזשהו חלק מהאפליקציה אחרת. פה אנחנו בעצם מגדירים אפליקציה שלמה, אז אולי זה קצת פחות הגיוני, אבל בתוך המודול הזה אנחנו הולכים עכשיו להגדיר כל מיני קונטרולרים, כל מיני סרוויסים, שסרוויס למשל זה משהו שפשוט איזשהו קלאס, שהלפר קלאס כזה שהם משתמשים בו, כותבים אותו, נגיד משהו שפונה לסרבר, משתמשים בו וסיימנו סיפור. אז בעצם אנחנו יכולים לעשות איזשהו מודול שמכיל רק סרוויסים ולהשתמש בו בהרבה מקומות. אז זה משהו שכזה נכנס מאוד מאוד נוח וזה כבר קיים בפנים. אז בגלל זה מודול. עכשיו, אני מגדיר על המודול הזה משהו, אני בעצם עושה איזושהי קונפיגורציה בשבילו. מה שאני רוצה לקנפג זה את הראוטים, מה שנקרא ראוט, לא יודע אם אתם מכירים את המושג, פשוט מה שאומר, מגיע URL, מה אני עושה עם ה-URL הזה. בדיוק, גם ב-MVC יש את אותו דבר ב-ASP.NET MVC. תכף תבינו מה זה כל הדברים שאני עושה, כי יש פה טיפה Black Magic, טיפה. route provider נקודה when. מה זה when? מתי שמגיע לך בקשה ל-URL שנקרא sign in, אז תשתמש בטמפלייט שנמצא ב-partials, תכף תראו מאיפה זה מגיע, sign in, ותשתמש בקונטרולר שנקרא sign in controller. אוקיי? זה אחד. זה רץ בקליינט, הכל בקליינט, זה JavaScript, זה בראוזר לחלוטין, לא רץ בסרבר. מה זה כן שמגיע בקשה לקונטרולר? זה כאילו שמתוך ה-JavaScript כאילו פונה... כן, זה מתלבש על איזשהו API של הבראוזר, שמקפיץ לו איבנט ברגע שמשתנה ה-URL. אוקיי. ואז הוא שם עושה כל מיני דברים. כן. את מה? אוטו קומפליט. בעיקרון מ-update 3 יש כבר, זה עובד יותר טוב. רישארפר עובד, מוסיף הרבה. רישארפר מוסיף הרבה. ויש עוד, איך קוראים לזה? Web Essentials, שגם עוזר. למרות Web Essentials, כל פעם שהתקנתי אותו, דפק לי משהו אחר והייתי צריך להסיר אותו. כל פעם ופעם. אז handle with care. הוא דפק לי, נגיד, היה לי איזשהו משהו שמקמפל less on the fly, ופשוט העיף שגיאה כל פעם, או שהעיף לי שגיאה. קיצור, היה לי בעיות. כן, תכף נראה את זה. אוקיי, אני מוסיף פה עוד אחד שפשוט לצ'אט, כי אמרנו שיש שני קונטרולרים, והדבר האחרון שאני רוצה, בעצם הגדרתי לו when, והדבר האחרון זה otherwise, זה בעצם הדיפולט שלו. פשוט תעשה redirect to, באמת שלא צריך את הסוגרה, את הגרשיים, ולך ל-sign in. סבבה, עכשיו, מה חסר? הפרשלס הזה. מאיפה הפרשלס יגיע? עכשיו, יש לנו פה איזשהו חיבור בין הקליינט לסרבר, כי הסרבר צריך לתת לי את הפרשלס הזה. מה הפרשל הזה יגיע? יגיע מהקונטרולר שלי ב-MVC, ושוב אמרתי, אנחנו לא הולכים לדבר יותר מדי על MVC, כי פשוט אין לו משמעות חוץ מלתת לנו דפי HTML. אז הנה, יצרתי את פרשלס, אני צריך פה אחד שיקרא sign in, אוקיי? יחזיר איזשהו view. כן, שם זה מקף, לא, מקף, רגע, איפה זה? כן, תלחץ, אוקיי. אז הפרשל זה בלי מקף, אוקיי? sign in ו-chat, אוקיי?
סבבה. עכשיו בואו נוסיף את ה-views האלה. אני עושה partial views, מי שלא מכיר לא משנה, מי שמכיר פשוט שלא יהיה לו שום דבר מסביב, לא HTML, אני לא צריך, הרי זה נכנס באמצע HTML אחר, אז אני לא צריך להגדיר שום דבר פה. זה sign in, בואו נקרא לו sign in, סתם נכתוב פה משהו. ו-chat, chat סבבה, add, chat, ונשמור. אני צריך לקמפל עכשיו, בגלל שהוספתי את הקונטרולר, אוקיי? כל פעם שאני משנה JavaScript אני לא צריך לקמפל. זה גם נחמד. סוג של. אוקיי, בואו נעשה refresh. מה יקרה עכשיו? לאן הוא ילך? sign in. sign in, נכון. בתקווה, אם לא עשיתי טעויות ו... אוקיי, אז אתם רואים, נכנס hello sign in. למה? hello מגיע מפה. פה NGView, אז בעצם הוא החליף את NGView עם sign in. עכשיו, אתם רואים את זה? רגע, אני אעשה ככה. רואים את זה? הופה, מה קרה פה? זה בראוזר, אוקיי? אם הייתי כותב עכשיו sign in ככה, זה ענק. server error cannot be found 404, בום, מת. למה? כי זה בעצם הולך לסרבר ואומר תביא לי sign in. עכשיו, מה הקטע עם ההשטג הזה? זה קומבינה. זה טוב לישראל, כי אנחנו אוהבים קומבינות. כנראה איזה ישראלי המציא את זה באיזשהו שלב. מה הרעיון בהשטג? השטג זה משהו שידוע בתור מעבר, בתור לינקים בתוך דף. לא תוכנן בכלל לסינגל פייג' אפליקיישן, זה משהו שהגיע מ-HTML-5, משהו כזה. זה היה שם בשביל דברים אחרים לגמרי, והשתלטו על זה כי מה יפה בזה? ברגע שנכנסים ועוברים דפים, זה נכנס להיסטוריה, אז אפשר לעשות back. אז בעצם השתלטו על זה כל אנשי הסינגל פייג' אפליקיישן ומשתמשים בזה. אז בעצם כשאנחנו נעבור דפים, אם אני עכשיו רוצה לעבור לצ'אט, אני צריך לשים את זה אחרי ההשטג. אז נעשה פה צ'אט עכשיו, תראים hello chat. בדיוק, הדף לא ניתן, רק ה-URL משתנה, win-win situation לכולם, חוץ למנועי חיפוש שפחות אוהבים את זה, אבל יש גם לזה כל מיני פתרונות. וב-HTML5 יש API שבעצם אומר, אוקיי, מתוך דף מסוים, אני יכול לשלוט פה על ה-URL לחלוטין, והוא ישתנה כאילו זה לא באמת, זה ייראה בעצם ככה, /chat. כששם רעש, הבראוזר בעצם לא פונה לסרבר, הוא מתחפש לוקאלי. נכון, בדיוק, באותו דף. עכשיו, זה נחמד ב-HTML5, אבל שוב, יש פה בעיות, כי אם היוזר נכנס לזה ישירות, מה קורה, וזה בלגנים. קיצור. יש עוד לאן להתפתח, אבל זה הרע במיעוטו, זה באמת בסדר, בכלליות אפשר להתמודד עם זה. אנגולר, כמעט בפרוסטייט, במצב הזה של... לא, יש לו, כן, אפשר לעשות שם HTML5 מוד, שווה true והוא מוריד, אבל שוב, אז אתה צריך בסרבר לתמוך בכל מיני דברים אחרים. אבל כן, תומך. אוקיי. אז, בואו נמשיך, ועכשיו מה שאני רוצה, זה איזשהו מנגנון בעצם, אני רוצה לעשות sign in, נכון? אוקיי, סבבה. אז בואו נוסיף sign in. בואו נעשה פה H2 כזה, H2 זה header 2, לא 1, 1 זה הכי גדול. אני אבין משהו באנגולר, שאתה מגדיר את הראוטר, זה בעצם מה שקורה בפועל, זה עושה אג'קס כל... כן, הוא הולך, מבקש את הזה, ומביא את זה. Please fill up your username, אנחנו נורא נחמדים היום. נכניס פה עכשיו, מה אני צריך? אני צריך איזשהו טופס. נכון? form. input type שווה text. בואו נוסיף, זה משהו חדש גם, HTML5. אתם תכף תבינו מה זה אומר, אתם יכולים לדמיין מה placeholder אומר. כן, איזשהו default text. button ו-sign in. בואו נראה איך זה נראה שנייה. עושה refresh. אוקיי, אני קצת מקטין. אוקיי, ככה זה נראה. בסדר, עיצוב מבריק. אנחנו נדבר על העיצוב יותר מאוחר קצת. קצת מינימליסט. לשם זה הולך. אני הולך להוסיף מה שנקרא ng model.
בוא נקרא לזה username, ואני שם פה משהו כזה, תכף אני אסביר לכם מה זה אומר, username, ובואו נעשה refresh, זה כנראה לא יעבוד, כן, אוקיי, זה לא יעבוד, ואני אפילו לא יודע למה, יש לי בעיה, ואני אצא ממנו. למה? כי בעצם אמרנו שיש לו קונטרולר, הוא אמור לעלות פה איזשהו קונטרולר ב-sign in שנקרא sign controller, אבל לא הגדרנו אותו שום מקום. איזה מצחיקו לי אנחנו. אז, אני פשוט, כן, מה בטן? לא קשור. קונטרולר, אוקיי, אני ממשיך, הנקודה זה פשוט סוג של המשך, איך קוראים לזה? צ'יינינג, אז זה פשוט המשך של המודול, זה ההגדרה של המודול, ואני ממשיך להגדיר עליו דברים. כל האפליקציה כתובה ככה? זה עכשיו, כי נוח לי לעשות את זה על דף אחד. באפליקציה שלכם לא כדאי, תעשו את זה בכמה דפים, כמה קבצים נפרדים לגמרי, כי אחרת אתם תשנאו אותי עד יום מותכם, ולא רוצה שזה יקרה. אני סך הכל בן אדם נחמד, שמכירים. כן, אוקיי. מה קורה? טוב, בואו נסיים את זה, נעשה function. כל הרעיון הזה של functions, אם לא ברור, זה סוג של lambda expression כזה, אם אתם באים מ-C#, סוג של, בעצם זה closure, כל JavaScript בנויה לדבר הזה, יש function בכל מקום, אם אתם רואים משהו, אתם שמים משהו וזה לא עובד, שימו function, תעטפו את זה וזה יעבוד בטוח. כל השפה בנויה ככה. בואו נעשה refresh לזה, אני לא יודע מה יקרה. נעשה refresh לזה, עדיין אין לנו כלום, אבל זה כבר עולה כי הוא הצליח להעלות את הקונטרולר. עכשיו שימו לב לקסם הזה, רק זה היה שווה, זהו אפשר ללכת הביתה. סוג של צ'אט, אני כותב משהו, זה כותב. יכול לעשות זה כל היום האמת, זה כיף. אוקיי, מה הקטע פה? AngularJS יש לו את הרעיון המדהים של ביינדינג. ביינדינג כמו שאתם מכירים מ-WPF או דברים אחרים. אני הגדרתי פה איזשהו משתנה. אני אמרתי לו ng מודל זה המשתנה שלך. עכשיו זה JavaScript, זה עולם כיפי, לא צריך לעשות שום דבר, הכל פה לבד. אז הוא יצר את המשתנה, הוא הגדיר אותו, הוא לא עשה לנו שום exception, ברגע שהוא שם בו משהו זה כבר הגיע לפה. אני לא צריך להגדיר אותה מודל, אני לא צריך לעשות כלום, הכל פשוט עובד. עכשיו, מה הקטע פה? באמת זה איזשהו ביינדינג. עכשיו מה הרעיון? אתם רואים זה גם two-way binding. למה? כי בעצם יש לי פה את ה-username, ברגע שהתחלתי לכתוב הוא פתאום הגיע לפה, אוקיי? זה ביינדינג מסוג אחד, זה ביינדינג מסוג אחר, כי מה שקורה פה ברגע שאני מתחיל לכתוב, יש לי את המשתנה הזה. אני יכול להשתמש במשתנה הזה בקונטרולר, אוקיי? אז זה בעצם איך אני מעביר נתונים מהקונטרולר ל-view. בואו נעבור שנייה לקונטרולר. מה? מה-view לקונטרולר ולהפך, זה two-way, אוקיי? אז פה אני אכניס מה שנקרא scope. איך זה מגיע? בואו אני רק אתעכב שנייה על זה, כי זה, אם לא מבינים את זה, או שכאילו מתחילים לחשוב על זה, מראש מתפוצץ, וחבל, כבר מאוחר. יש מה שנקרא dependency injection, מי שמכיר, ופה באנגולר הוא עושה סוג של black magic. אנחנו מקבלים בפונקציה איזשהו משתנה, השם של המשתנה פה נורא חשוב, יש דרך לעקוף את השם, לא משנה, לא נכנס לזה, אבל פה השם של המשתנה נורא חשוב, כי זה איזשהו משהו שאנגולר יש לו משהו שנקרא אינג'קטור, הוא הולך לחפש את השם הזה, scope, באיזשהו מקום. אם הוא מצא את זה, עכשיו הוא לוקח את זה ונותן לכם להשתמש בזה, אוקיי? אנחנו נראה, אנחנו נשתמש בעוד דברים, זה עובד גם פה למשל עם route provider, שהייתם נחמדים בטובכם ולא שאלתם ולא עצרתם אותי שם. כי אמרתם, זה JavaScript, הכל עובד פה בלי לעשות כלום. הגיוני, הגיוני. אני גם לא הייתי שואל. אז קיצור, זה הרעיון פה, dependency injection, שהם לא צריכים לעשות כלום בשבילו. די נחמד, עד שאני הבנתי איך זה פועל, בערך 4 שנים. סתם, אני עדיין לא מבין איך זה. לא קיים 4 שנים. נכון, נכון. עלית עליי,
מעדיף דבר שלא עובד ואני יודע למה, מאשר עובד ואני לא יודע למה. לא, כתוב על זה די הרבה, אפשר לקרוא את הקוד, זה open source, יש משהו שנקרא אינג'קטור, ותכלס מה שהוא עושה באמת מחפש לפי שם, זה די פשוט כשמבינים את זה. עד שמבינים את זה לוקח 4 שנים. סוגריים מסולסלים שעשית עם היוזר. כן, זה גם כן משהו זה אנגולר. שהאנגולר JS מקבל את הרספונס, הוא בעצם עורך את התוצאה. כן, אנגולר, מה שהוא עושה, הוא לא מסתכל על הרספונס, הוא מסתכל על ה-HTML הזה, ואז הוא מתחיל לחפש את הסוגריים מסולסלים. מתחיל לחפש את הסוגריים מסולסלים. בדיוק, סוג של... יש פה עוד דברים, אנחנו, אם נספיק, נראה אותם. יש כאילו, זה לא נגמר ב-NG מודל וזה, יש שם עולם ומלואו. עכשיו, שימו לב, אני שמתי פה בפנים scope.username שווה שי, אוקיי? עכשיו, מה אתם חושבים שיקרה כשאני אעשה refresh? בדיוק, אז זה כתוב פה שי, ובעצם עכשיו שאני מתחיל לכתוב פה, אם אני עכשיו אעשה משהו עם המשתנה הזה בקונטרולר, יהיה עכשיו שי JFK FBK. כן. אוקיי, אני לא מת על WPF, אז אני לא רוצה להגיד לך משהו שאני לא יודע. כן, לא, לא יודע, אין לי מושג. אני איש ווב. אריאל שברח, הוא יודע את זה טוב, אבל הוא ברח בזמן. מה? איפה? הסקופ זה בעצם ה-view מודל. סוג של view מודל. אתה רואה, אנחנו יכולים לדבר. WPF ו-Web זה כמעט אותו דבר. כן, אז אם מי שמכיר את הרעיון של view מודל, סקופ זה תכלס ה-view מודל, מה שעובר בין הקונטרולר ל-view. כמובן שאני יכול שיהיה לי פה משתנים אחרים, var משהו אחר, אבל מה שעובר ל-view זה רק מה שמוגדר לסקופ. סבב, מה אנחנו רוצים עכשיו לעשות? אנחנו רוצים שהכפתור שעשינו sign in יעביר אותנו לצ'אט, נכון? אז אני צריך להגדיר איזשהו מתודה על הסקופ שלי. בואו נקרא לה sign in function, ומה שהיא תעשה כרגע היא רק תעבור לדף השני. עכשיו יש לנו איזשהו משהו באנגולר שנקרא location, בשביל להשתמש בו אני צריך רק להוסיף אותו פה למעלה, ונקודה path, ואני אומר לו לך לצ'אט. סבבה. מה שיקרה עכשיו, הם אמרו שאני לוחץ, האמת לא אמרתי לו מה לעשות שאתה לוחץ, אז לא יקרה כלום, כמעט הצלחתי לעבוד עליכם. אז זהו, הוא לא יודע. מה שאני עושה, הולך לבטן, זה הכפתור של ה-sign in, אומר לו ng click, שוב, הכל מתחיל ב-ng, ואומר לו sign in, סוגריים, ממש קריאה למתודה עצמה. לא צריך קמפל, שמרתי, עושה refresh, אוקיי, שי, סבבה, לא משנה, הכנסתי, לא הכנסתי, sign in, בום, עבר לצ'אט. סבבה. לא עשה שום קריאה לשרת עכשיו, כלום. הדבר היחידי שעשה בשביל להביא את ה-view, חוץ מזה, כלום. אין פה יותר מזה. מה? אין לו את השם. נכון, עכשיו יש פה בעיה, כי קודם כל גם לא הגדרתי את הקונטרולר של זה, וגם אני לא ממש יכול להעביר נתונים בין הקונטרולר בצורה ישירה. אני לא יכול להגיד, תשלח עם הפאת', תשלח גם את זה. אבל אנחנו הולכים לעשות את זה בצורה... כן, אני מדבר היום רק על קונטרולרים בקליינט. הסרבר מבחינתי כרגע אין בו כלום. הוא רק העלה לי את האפליקציה שלי, אוקיי? אפליקציה המגניבה שלי. אוקיי. עכשיו, מה אנחנו צריכים? אז באמת לעשות קונטרולר נוסף. אני אעביר דף, עברנו דף. אוקיי. בואו נוסיף קונטרולר. נעלה את זה קצת. כן, עושים נקודה והכל נהיה בלגן היסטרי. כאילו מה עשיתי? צ'אט קונטרולר. משאיר את זה שנייה ובואו ניצור עכשיו את ה-view. נגדיל את זה קצת. אוקיי, מה אני צריך פה? אני צריך איזשהו ריבוע שיציג לי את הצ'אט, ומשהו שאני יכול להכניס דברים בצ'אט, נכון? אוקיי. אז איך עושים ריבוע? div. הכל div. כל מה שאתם לא בטוחים ב-HTML ואתם לא יודעים מה זה, div. שימו div. one size fits all, זה עובד על div גם. עכשיו,
אני הולך להשתמש במשהו שנקרא UL, UL זה ליסט בעצם, כי תחשבו שהם chat messages זה בעצם איזשהו סוג של ליסט. השתמשו בליסטים עד היום בשביל להציג, עד היום, עד לפני איזה 4 שנים, כי מאז השתנה דברים, להציג כי זה היה בולטים בעצם, כי זה מראה בולטים ליד, ואז הבינו שאפשר לעשות לזה איזשהו סטיילינג ולהוריד את הבולטים, ואז זה מגניב לכתוב את זה בתור ליסט, ואז להציג את זה בכל מיני צורות. אז בעצם כל דבר שאתם, הוא ליסט באינטרנט היום כמעט, זה UL. כל הנביגציות שאתם רואים, כל הליסטים כאלה, drop down menus, כל הדברים האלה ממש UL. מאוד קיבל הרבה משמעות. מה זה UL? Unordered list. ומה בפנים? LI, מה זה LI? list item. כל הכבוד, אתם קהל מצוין. אוקיי, עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות, ב-LI אנחנו צריכים להציג LI עבור כל chat message, נכון? עכשיו, יש ב-Angular מה שנקרא ng repeat, ומה שהוא יעשה הוא בעצם עבור כל, בוא נקרא לזה message in chat messages, תכף תבינו מה זה chat messages, עבור כל איבר ב-chat messages הוא יוסיף LI חדש, סבבה? אחלה. ועכשיו בפנים אני רוצה להוסיף בעצם message.from, עדיין לא הגדרנו את זה, אז שנייה, ו-message.content. עכשיו, כל הדברים האלה, chat messages יוגדר בסקופ, אוקיי? זה מה שבעצם אנחנו נבנה כשהצ'אט מתחיל לעבוד, סבבה? זה בעצם סוג, זה for each, כן, סוג של, כן. המסג' עם chat message זה כאילו for, הוא מגדיר for, או שהוא מפרסר את הסטרינג, כאילו, עושה איזשהו איבל או... הוא לא עושה איבל, לרוב, כן. AngularJS נכתב בגוגל, גוגל לא עושים איבל בחיים. הרעיון, מה שהוא עושה פה בעצם מגיע לזה, מבין מהטקסט מה כתוב שם, ובעצם מוצא את מה שקשור לזה בתוך הקונטרולר, את הסקופ, ומתחיל לעשות לזה for. זה כבר רציתי לדעת שלא עושים פאש באיבל. לא, יש להם פה קטע, זה רץ נורא מהר, באפליקציות גם מאוד מאוד גדולות, ואיבל ומהירות לא עובדים ביחד. איבל ותקופת זיכרון. תקופת זיכרון זה כיף, אני לא מבין מה הבעיה. מי שלא... כן, ה-array הזה אנחנו תכף נגדיר אותו. זה array שמוגדר על הסקופ. מי שלא יודע מה זה איבל, מה שהזכרנו, אז איבל פשוט מקבל סטרינג, סוג של מקמפל אותו, מפרסר אותו ומריץ. שזה כמובן מצוין לכל דבר, אפשר להכניס שם כל מיני דברים שאנחנו אוהבים, ולהרוס. וכן, מומלץ מאוד. אוקיי, בואו נוסיף טופס להוספה של נתונים. אז שוב, גם פה אני צריך input type שווה text, ng מודל שווה message, placeholder שיהיה יפה, your message, ובטן של send. כמובן נכתוב הכל בקטן, כי ככה מגניבים כותבים. hello. עד עכשיו זה הפריע לך? אני מצטער, אני לא אעשה את זה יותר. או שיהיה לו וורד או שלא. לא וודי, זהו, לא, מצטער, לא. לפחות אם אתה בתוך דיב שיש שבירת שורות, לא... כן, זה גם יכול להיות. מה, איפה דיב? מה? לא, רגע, אני פה, אז לא... היה לנו הרבה זמן. send, רגע. כן, אוקיי. סבבה, אז זה מה שיש, בואו נסתכל בג'אווה-סקריפט. מה שאני רוצה, בואו נוסיף עכשיו scope.chat messages, זה בעצם מה שאנחנו עשינו לו ביינדינג ב-li הזה. מה? כן, נכון, צריך להגדיר פה scope, אחרת ה-black magic לא יעבוד. הגדרה של מערך בג'אווה-סקריפט, כך עושים. האמת, בואו נגדיר בו כבר בפנים משהו שנראה איך זה נראה. נעשה from, לא יודע, יודה. מה הוא אומר? טוב, the answer is 42. נראה לי שבלבלתי כמה דברים, אבל בסדר. אני לא טוב בזה כל כך.
אנחנו עושים בלגן. אני אמרתי מההתחלה, אני עושה בלגן. אוקיי, עכשיו. מה זה קופץ כל זה? בואו נעשה רפרש. מה? כן, סנד עדיין אני לא עושה, אז בסדר. אז אתם רואים, ישר כבר מוגדר לי פה the answer is 42. עכשיו, בואו נעשה סנד, בסדר. התרציתי. מה? function, ובדיוק, אנחנו נכניס את זה פשוט לליסט. אז בואו נעשה scope נקודה chat messages, נעתיק את זה, נקודה push, ככה מוסיפים למערך בג'אווה-סקריפט, וניצור את האובייקט הזה, from, בואו נעשה me, זה יהיה ההגדרה שלנו, ו-content זה, מה? scope נקודה message. זה לא שמעת את השם שכתבו בשלב... נכון, עוד לא. אתם עולים לי על באגים כל הזמן, תפסיקו עם זה בבקשה. אני כותב מדהים. אוקיי, hello, enter, וזה ישר מוסיף. איזה כיף. בלה בלה בלה, כן, נכון, לא ניקטתי את מה שכתוב שם, נכון. תפטרו אותי. אוקיי, אתם רואים? לא, אין קריאות לסרבר בכלל. אוקיי? מצוין. אני יכול כל היום לשבת פה ולעשות את זה, אני לא מבין מה הבעיה עם זה. רגע, אנחנו הולכים להוסיף את הפאנץ' ולדבר עם הסרבר, עם סיגנל אאוט. עובד באופליין, אתם יכולים לקחת את זה, עובד על טלפונים, לקחת את זה לאן שאתם רוצים, באוטו, לסמס לעצמכם. מדהים. אני פותח קיקסטארטר בשביל זה, אפשר לכתוב אלייזה בלי סרבר. לגמרי. כן, אז אני רואה שיש פה רצון שזה גם יעשה משהו הדבר הזה, אז בואו נוסיף סיגנל R מאחורה. בסדר? אוקיי. אז בעצם קודם ראיתם את סיגנל R בצורה זו או אחרת בקונסול אפליקיישנס, והיה לכם טיפה קשה כזה למה צריך את זה ומה קרה. יש לי TCP, עובד 1000 שנה, יעבוד עוד 1000 שנה, והכל בסדר. אתם צודקים, יש יתרונות לווב סוקטס, אבל רק כשעוברים לווב, פתאום זה נהיה, יאללה, איך זה לא היה קודם. וזה הרעיון של push notifications מהסרבר. אוקיי? יש persistent connection בין הקליינט לסרבר, משהו שלא היה לפני זה, וזה עובד על ווב בראוזרים, וכמעט כולם. אפילו IE מגרסה 9 לדעתי, אולי אפילו 8, לא, 8 בטח לא, כן, זהו, 8, לא, זה כמו 6 לצורך העניין, מ-9 זה התחיל להיות איפשהו בסדר, אפילו זה עובד, אז בעצם זה משהו שלא היה קודם, וזה מדהים. אז לצורך העניין, אם אתם מדברים עם WebSockets, עם מישהו שהוא מתכנת ווב, הוא כזה, וכל השאר פחות היסטריים לגבי זה, אבל הפרוטוקול הזה לא הולך להיעלם, הוא רק הולך לצבור תאוצה, רק שתדעו. אוקיי, אז בואו נוסיף hub, סיגנל R, סוג של סיגנל R, רק עם hey. מה שנוסיף, נוסיף בעצם קלאס חדש, רגע, לא פתחתי את זה, אנחנו מוסיפים קלאס שנקרא hub. יכול להיות, אני אוסיף קלאס, נקרא לו chat, מפתיע, ומה שהוא צריך לעשות זה לרשת מהאב. אחלה, יופי, סבב. עכשיו אני לא הולך להיות פה יותר מדי דברים, הולך להיות פה רק דבר אחד, כי הצ'אט שלי הוא מדהים בזכות עצמו, אז הוא לא צריך יותר מדי דברים. מה שהוא הולך לעשות, לקבל בעצם, נקרא לזה send message, בעצם כשהיוזר שולח message, הוא יגיע לפה, וזה יפיץ את המסאג' לכל השאר. מאוד פשוט, string from, string message, ומה, אתם זוכרים איך זה הולך? clients, נקודה, all. עכשיו, נכון, זכרתם טוב, אבל אני לא רוצה לשלוח לעצמי, ועל כן all accept. מה all accept מקבל? איזשהו connection IDs. מה זה connection ID? אני רוצה את ה-connection ID שלי, אני לא רוצה לשלוח לעצמי. אז context, הייתם קרובים, connection ID, זה בעצם אומר, תשלח לכולם חוץ ממני. ועכשיו פה, זה מה שגם ראיתם קודם, הדבר הזה זה מחזיר דיינמיק. אם נסתכל פה, אתם רואים, אני מצביע על המסך שלי, אתם רואים? כן, עכשיו אתם רואים את הדיינמיק? אוקיי. אז
למה דיינמיק? כי בעצם מה שזה עושה, הוא הולך להעביר בתווך שלכם, זה סיגנלר, זה לא WebSockets, הולך להעביר בתווך את השם של הפונקציה שאתם הולכים להעביר. ועל כן זה דיינמיק, דיינמיק זה מדהים, הוא עובד מצוין, חדש בדוטנט 4, שזה כאילו חדש לפני 2, 3, 4, לא יודע. ובגלל זה אין פה שום דבר, אתם פשוט קוראים עכשיו לפונקציה בג'אווה-סקריפט. סבבה, מהסרבר, בג'אווה. סבבה. אם כולם עדיין יושבים, לא התעלפתם, אז בסדר. message received. כאילו סוג של. אבל חדש ומגניב. כן, אני כותב JavaScript בסרט, זה גם מבלבל קצת, כי זה נראה content שווה message. אני בעצם לא יצרתי קלאס, אני יכול ליצור קלאס, אבל אני יכול גם ליצור, זה anonymous type, אני יכול ליצור קלאס גם ולהעביר, הוא פשוט עושה לזה סיריאליזציה ל-JSON. אוקיי? תשימו לו מה שאתם רוצים, תזרקו בפנים מה שאתם רוצים, עושה סיריאליזציה ל-JSON. אוקיי? אנחנו הגענו לסוף של הזמן. כמה אני יכול להמשיך? עד 12? כאילו, 10? בסדר? כולם עם 10 דקות? בסדר? סבבה. אוקיי, יש לי 10 דקות. כל כך הרבה זמן. טוב. אז זהו, פה סיימתי את השרת שלי. אני עושה בילד. זהו. עכשיו אין יותר, כל מה שאני מדבר עכשיו אין שרת יותר. אוקיי? זה השרת שלי, הוא רץ דרך ה-MVC. אוקיי? ברגע שהוספתי את ה-NuGet package של SignalR, עכשיו MVC מעלה לי את זה, אני לא צריך console application או משהו כזה, זה רץ עם ה-website שלי. סבבה, בואו נעבור ל-FJS. עכשיו, אתם זוכרים שאמרתי לכם שיש קונטרולים ויש סרוויסים. מה סרוויס טוב? כי סרוויס הוא בעצם, איך הוא סרוויס בעברית? שירות. הוא משרת את שאר הדברים באפליקציה, ואני בעצם הולך עכשיו לעשות שירות שמדבר עם SignalR. סבבה? סבבה. אז ראינו שיש קונפיג, קונטרולר, מה יהיה עכשיו? אז לא. פקטורי, למה? באמת שאני לא יודע, כל פעם אני חושב, אין לי מושג. נקרא לו chat, ו-function, סבבה. אותו עיקרון, ועכשיו נתחיל לכתוב את הדברים שלנו. טוב, עכשיו, ים. chat service, אני אעלה את זה קצת. נו, תעלה. אוקיי. chat service, function. אתם רואים, יש פה function בתוך function, זה כיף. ואני אחזיר return new chat service, תכף ניצור את chat service. הרעיון פה שאני יוצר איזשהו סוג של קלאס, אובייקט, ומחזיר את האינסטנס שלו. הרעיון של סרוויסים באנגולר, הדיפולט, זה שכל הסרוויסים הם סינגלטון. בגלל זה אני יכול להחזיר רק אינסטנס אחד. יש דרך לשנות את זה, דרך הקרביים של אנגולר, אם אי פעם אתם צריכים משהו אחר. אבל בעיקרון זה סינגלטון. כל הסרוויסים שאתם פונים אליהם הם סינגלטונים. ופה זה די נחמד לי, אז זה בסדר. טוב, אז בואו נעשה ככה. אני מגדיר this.hub, אני מגדיר פה איזשהו משתנה של הקלאס, והוא יהיה משהו של SignalR. עכשיו, שימו לב, זה שוב, SignalR, גם קודם דיברתם על SignalR ולא הבנתי כל כך למה זה טוב, ומי צריך את זה. מה שיפה בזה, שהוא נותן לי גם פריימוורק בסרבר וגם פריימוורק בקליינט. אני משתמש בו עכשיו, אתם תראו שהשימוש הוא נורא פשוט, בעצם אני לא צריך לעשות כלום, כאילו SignalR עושה לי את הכל, וזה החוזק שלו. אני פשוט התקנתי אותו בסרבר, עשיתי את הדבר הזה שם שראיתם את ההאב הזה, אני הולך להשתמש בו עכשיו פה בשלוש שורות, ויש לי persistent connection וצ'אט מדהים ויפה לעין. עוד דברים אחרים. דרך אגב, הייתי בהרצאה של החבר'ה של SignalR, והם אמרו שאנשים עושים שם דברים חולניים עם SignalR שהם לא חלמו עליו בכלל. יש לו גם .NET Client, שזה קובי הראה, ואנשים פשוט משתמשים בו להעביר כל מיני דברים בכל מיני צורות. מה, כתוב בסיגנל, לא? לא, שאתה כותב HTML או CSS, אוקיי. הוא אין לך פורמטים פה. אוקיי. נשמע הגיוני שישתמשו בסיגנל בשביל זה. כן, זה נכתב באמת על ידי בחור שלא עבד במייקרוסופט, ואז מייקרוסופט אמרו, מגניב, נקנה את הבחור, נשים אותו ב-ASP.NET Team, ועכשיו יש 3 אנשים שעובדים על זה בפועל, ו-contributors מהעולם שהם עושים.
לא, עובד בג'אווה בסרבר, אני לא מכיר האמת, יכול להיות. בוא נגיד שאני פחות מאמין שזה עובד באמת בג'אווה בסרבר, אבל שוב, זה עובד עם ג'אווה סקריפט, אם זה עוזר. כן, אבל בג'אווה יש דברים אחרים, ולצורך ה-Node.js נורא מתחרה של הדבר הזה, אז כאילו יש אפשרות אחרות, זה לא הדבר היחידי. אוקיי, תהיתם קודם איך אני מעביר את היוזרניים, אז ככה, אני אשים פה את היוזרניים. אני הולך לעשות פה סוג של בעצם getter ו-setter כזה. אז get יעשה return return this נקודה username, פשוט עם underscore, ו-set function val this נקודה username שווה val. אחרי יופי. פסיק. סבבה, אז יש לנו username. מה הדבר הבא? לשלוח message, נכון? סבבה. אז self נקודה, לא self, אני מתבלבל. מה? למה אתה עושה על ה-object username, אתה מגדיר תת אובייקט שנקרא username? כי רציתי שתראו שיש getter ו-setter ב-JavaScript. זה לא כזה טריוויאלי. זה לא עובד באינטרנט אקספלורר 6, אני חושב, ו7, אבל מאז בעולם החדש, לא העתיק, אז זה עובד. לא, ב6 אני לא בטוח שהוא עובד. למה שלא יעבוד? כי 6 עובד Hello World, זה תוכנן בשביל זה. אני חושב שב6 זה לא עובד, ואני כמעט בטוח, אבל... איפה? כן, זה סוג של... לא, זה כל הקלאס אני מכניס פה. תכף... כן, אבל מה שאני שם בחוץ זה סוג של קונסטרקטור, הכל רץ. אוקיי, אז send message. message. עכשיו אני צריך לשלוח לסיגנלר, וזה this.hub.server. send message. מה זה send message? הפונקציה פה, אוקיי? איך הגעתי? פשוט hub, server, send message. אתם רואים שאני יכול לכתוב במס קטנה, כי זה הקונבנציה ב-JavaScript. סבבה. בואו ניתן לה עכשיו את this.username ו message. עכשיו, הדבר האחרון שאני צריך לעשות פה זה בעצם לקבל message, נכון? איך אני מקבל message? סוג של event. אז this.hub.client, אוקיי? זה מה שאני מקבל מהסרבר לתוך הקליינט. זוכרים מה כתבנו שם? message received שווה function, אוקיי? ו-return, לא, בעצם אני לא רוצה לעשות את זה. מה שאני רוצה לעשות, אני מקבל פה, כן, אני מקבל את הדאטה שלי, ואני רוצה עכשיו להעביר את זה לכל מי שמקשיב. AngularJS יש לו איזשהו מנגנון של סוג של פאפ-סאפ כזה נורא פשוט, ואני הולך להשתמש בו. אני הולך לעשות משהו נקודה, root scope, זה משהו שבעצם קיים על כל האפליקציה, יכול להעביר את זה, וזה בעצם מביא את זה לכל מה שקיים היום, כאילו ברגע זה, לא היום, שתריצו. ברודקאסט, סבבה. ונקרא לזה new message, סבבה. ואנחנו מעבירים את דאטה. פה סיימתי בעצם, אני אעשה ככה וזהו. פה סיימתי את זה. מה אני צריך עכשיו? שני דברים. פה אני צריך להעביר את ה-username, נכון? זה sign-in controller. איך אני משתמש בצ'אט? service, פסיק צ'אט. זהו, עובד. מדהים. נכון, זה אני אקבל שגיאה, זה פחות מדהים, אבל סבבה. עשית לי מחושים. chat נקודה username שווה scope נקודה username. סבבה. איך? פה יש. אבל פה אני צריך את root scope. עכשיו, פה בסנד אני צריך לשלוח את זה באמת לסרבר, ואז נעשה chat, נוסיף אותו פה. chat נקודה send message
message, זה chat.username ו-scope.message. אחלה. כן, אני עוד לא עשיתי שום דבר עם הרסיב. עכשיו אני הולך לעשות. כן, שלחתי אותו. עכשיו מה שאני צריך להקשיב בעצם, לקבל נתונים מסיגנלר, מהברודקאסט הזה שעשיתי, ופה יש לי מה שנקרא scope.on, new message, זה בעצם ה-pub sub, ומה יהיה פה? function, ברור, מה יכול להיות? ה-event עובד מצוין, כאילו אין פה שום דבר. מה? הרוט סקופ בעצם מוריד את זה לכל הסקופים שיש, אז כאילו לכתוב פה רוט סקופ או סקופ זה לא משנה. ומה שאני צריך לעשות זה scope.chat messages.push ובעצם from זה הדאטה שלי נקודה from ו-content זה data.content והדבר האחרון פה, אני לא הולך להסביר את זה, זה משהו שנכנס לתוך הקרביים של Angular שאתם תגלו שאתם צריכים לעבוד עם זה. ברגע שאתם עובדים, עושים scope apply, מכניסים דברים לתוך scope apply כשאתם עובדים עם דברים מחוץ לאנגולר. סיגנלר הוא לא קשור לאנגולר. זה, אולי חסר לי age. חסר לי למבד. סקופ אפליי, אתם צריכו לעבוד איתו כשיש איזשהו קשרים עם דברים חיצוניים כמו סיגנלר. אני לא נכנס למה ומה, אבל תדעו שזה קיים. אוקיי, אז בעצם הסוג של סיימנו. מסאג' מה? מחסר? כן. אוקיי, נכנס לפה עכשיו שוב. הוא הולך, זה לוקח קצת זמן כי עשיתי קומפייל, כי בעצם הכנסתי את הסיגנל R שם. אוקיי, בואו נראה שנייה שהכל עובד. מה חסר? לא עשיתי קונקט אף פעם. סיגנל R מחייב אותי לעשות קונקט. הדבר, אז בואו נוסיף את זה פה. כל מה שצריך לעשות זה נקודה connection, נקודה hub, נקודה start. זהו, דרך אגב זה הקונסטרקטור לוג'יק שלי, מה שכתבתי עכשיו, לא הגדרתי פה, זה מחוץ לכל הדברים האחרים, אז זה סוג של קונסטרקטור. סבבה. F5, בואו נראה כשהכל רץ, סבבה, נראה בסדר. כן, רגע, בואו נעשה sign in, רק נראה שהכל עובד. נכתוב פה משהו, F12, נראה, לא קיבלנו שגיאות, אז או ששום דבר לא עובד, או שהכל עובד. אוקיי, בואו נלך לפה. זה גוגל, זה לא אני עשיתי. כמעט התבלבלתם. מוקי, זה טוב. הופה. תודה, אותי על זה קשה נו. שי, מה קורה שיש יותר מסרבר? יותר מסרבר אחד? מה? מה הבעיה? זה הפוך לא עלה. לא משדר את ההודעה. אוקיי, לא נורא. מוקי, מה הבעיה עם מוקי? פאנקשן, כן. הייתה שאלה טובה, מה קורה עם חוות שרתים בעצם? יש לי כמה שרתים סיגנל R, מה קורה עם זה? אפשר לעשות סקייל אאוט לסיגנל R, זה עובד עם, יש כל מיני אפשרויות, האפשרות, לפחות מה שאני עשיתי זה עם SQL Server, פשוט יש איזשהו כזה טוטוריאל, עושה את זה ואת זה ואת זה, וזה פשוט עובד. עכשיו, כן, זהו, יש לנו דברים שלא הגענו אליהם ואני מתנצל. לצורך העניין, מה? כן, בואו נעשה עוד הרצאה עכשיו אבל מתחיל. הדבר האחרון שאני אעשה, אני אוסיף את זה רק שתראו משהו. תראו איך זה נראה, ואז אני אשחרר אתכם לביתכם. אני אוסיף פשוט משהו מסביב כדי שתראו שזה יראה טיפה יותר טוב. הרעיון בטוויטר בוטסטראפ זה איזשהו framework ל-UI, אוקיי? וב-CSS לצורך העניין, מאפשר לנו הרבה דברים וואו, אוקיי. אז ככה זה נראה, אתם רואים, זה ממש בכלום זמן, בערך 3.5 שניות אפשר לעשות כזה דבר.
כל הדברים, כל הלייאוטים, כל איך שזה נראה, התמונות, אתם רואים יש פה את הדברים האלה למעלה, המון דברים כבר קיימים שם ואפשר להשתמש בהם. לא הספקתי להראות עוד כמה דברים, אבל זה באמת עושה את החיים מאוד מאוד קלים. בדיוק אתמול הם שקראו גרסה חדשה, הם כתבו שהורידו את הדבר הזה 40 מיליון איש, משהו כזה. נראה לי קצת, אבל אתם מבינים, זה באמת, אם תסתכלו, אתם רואים את הפורמט הזה, תיכנסו לטוויטר בוטסטראפ, תחפשו באינטרנט, תיכנסו לאתר, תראו איך זה נראה, עכשיו פתאום תתחילו לראות אתרים, תגידו, מכיר את זה משהו? אוקיי, אז באמת זה נמצא בהמון המון מקומות, כי זה פשוט נורא פשוט, נראה טוב ובלי עבודה. אז, זה נורא טוב גם מבחינת responsiveness, מה שנקרא, גם עובד על מובייל, כאילו עובד על מובייל, אתה צריך להתעסק עם זה, אבל הוא מאפשר כתיבה נורא נוחה למובייל. אני לא אקח שאלות, אם אתם רוצים תבואו אליי אחרי זה, אני מסכם דקה. אתה רוצה לומר ואז אני אסכם? נכון. אז אני אראה משהו ואז אני אדבר ואתם לא תקשיבו, אבל בסדר. הנה, אפילו עשיתי כזה. זה ה-URL בשביל לכתוב משובים. אתם יכולים לבוא ולעשות עכשיו ככה. אחרי שאתם מעלות את המשובים, אנחנו נעשה את ההגרלה לפי משובים. מי שאין לו מחשב עם ווב, יש פה תחנה או בטלפון שלי. אבל בואו ניתן לשי לגמור אותה. כן, אז אני רק רוצה לסכם. אנחנו ראינו היום את AngularJS בעיקר, ו-SignalR. כולם מצלמים אותי. לא, כנראה שלא. ראינו את SignalR, לא ראינו את טוויטר בוטסטראפ ולס, אבל תדעו שזה קיים. זה מה שרציתי להראות בעצם באפליקציה המדהימה שלי. זה קריסמס הגיע. מה שרציתי להראות בצ'אט קליינט הזה, שהווב התקדם. מה זה אומר? ראינו שיש SignalR בסרבר, זה נורא עוזר לנו לקישור. ראיתם תוך שנייה, אני לא הכנתי פה שום דבר, עשיתי את זה מכלום עכשיו, הצ'אט עבד ולא הייתי לעשות שום דבר חוץ מלכתוב כמה דברים. אמנם זה צ'אט, עדיין, משהו עשיתי, זה עובד נורא טוב ובאמת זה לא מסובך יותר מזה. מה שרציתי להדגיש פה זה שהכל מתקדם, הסרבר מתקדם. הקליינט שהופך להיות תכלס קליינט אמיתי ולא משהו שמציג UI שמגיע מהסרבר, יש פריימוורקים כמו AngularJS, ששוב אמרתי יש פלוס מינוס מיליון תחלופות לזה. אם לא אהבתם את זה באמת חפשו אחרים, אתם תמצאו אחד שנראה לכם נחמד. אז זה מתקדם. CSS שזה בעצם איך שעושים סטיילינג מתקדם גם הוא עם טוויטר בוטסטראפ, עם less זה בעצם איזשהו משהו נכתב מעל CSS ונותן איזשהם אפשרויות נוספות. הורשה, לא הורשה, יש משהו שנקרא מיקסינס, יש היררכיה, אבל דברים שב-CSS נורא חסרים, פרמטרים, דברים שחסרים והם פשוט שם. הכל מתקדם, ה-tools מתקדמים, גוגל כרום Developer Tools, IE Developer Tools ו-IE11 או מה שזה עכשיו, הולך להיות ממש טוב. באמת הדברים נורא מתקדמים. עדיין יש טיפה כאוס, אני לא אגיד שלא, שוב, כי כולנו מגניבים, אז אפשר שיהיה רגיל. גם בגלל שיש עוד אנשים עם XP. יש אנשים עם XP, יש את סין, שיש שם פלוס מינוס 25% מהאנשים עם i6, ובגלל זה i6 עדיין יש לו כמה אחוזים מן העולם שמשתמשים בו, בשום מקום אחר אין כמעט. אם אתם אי פעם בסין ואתם רואים i6, פשוט תיכנסו לאינטרנט, תתקינו להם משהו אחר ותעשו טובה לעולם כולו. זהו, אז באמת, הכל מתקדם, אל תפחדו, ווב זה מגניב, ווב זה כיף, הוא נהיה יותר ויותר כיף, לדעתי אם נעשה את ההרצאה הזאת עוד 3 שנים, זה יהיה שונה לגמרי, זה יהיה כאילו, לא תבינו בכלל שפעם לא עשו את זה. יהיה AngularJS גם, יש לו עוד מעט גרסה חדשה, גם זה מתקדם, נהיה יותר ויותר טוב. ווב זה העתיד, לפחות ככה, באמת, אני מאמין בזה. וקדימה, תקפצו לסירה,
ראיתם באמת את הדברים, אם אתם רוצים אני יכול להעלות את זה לאנשהו, איפשהו, ותוכלו לשחק עם זה בעצמכם, ויהיה לכם גם צ'אט של ילדים מגניבים. בבלוג? משוב על המשוב, אי אפשר לשלוח. אפשר, תעשו, להזיז את הצד, אם יש בצד לסובמיט, לעשות לזה... המרוצים מהארגון לא... אני לוקח לך רגע את ה... אני לא רוצה מהמשוב. לא, אין לי את זה. אני מלא את טופס מהשעות מאפן וגם פה אני מקבל באגים? תזיז את הסובמיט, תזיז אותו עוד. מה? מה? כן, כן, יש. זה לא עובד ממש. כן, אז אני אעשה את זה, אני יכול לעשות את זה לבלוג זה? זה טאבלט, כאילו מחשב שהוא מעשה טאבלט. זה טאבלט שבעצם מכונת ווינדוס ועליו מחבר מחבר בזה אלחוטי. זה מה שאני רוצה לעשות ואני אתן לך כל ואז אני כזה... תגיד לי, מה עלו? מחצים על המנעול, לא צריכים את הסגל. זה השלט של הדבר הזה, מגניב. ללחוץ על ה... מחצים על המנעול, אתה רואה אפשר. זה טכנולוגיה חדשה. אבל הוא לא עבד בחיים על i6. ב-i6 אפילו לא יורד לדברים. רגע, אז בעצם זה עוד טאבלט כמו מחשב נייח. זה לא יכול להיות מחשב נייד. נכון, זה ב-iOS 8 ומעלה. נכון. מה עוד? כן, לא, שואל לי מה אני עושה פה? אני לא... הייתי לא יותר מדי שואלים. אולי, מה העלות מבחינת זה אחד מהחברים. פשוט צריך עוד תחנה? על מחשב שלהם שהוא לא שרת. הרעיון שלי זה ללחוץ על המנעול. על המנעול ללחוץ. אז מתקשר לאיזה אובייקט. וסאבמיט. חצי סאבמיט, אבל יש לו פה... בסדר. אמרו אחרי סאבמיט להגיד לי... לא, לא, לוקח כמה שניות. הם הגיעו למסורת. מישהו עוד צריך? שהם יכולים להריץ על שרת אחד, 36,000 קונקשנים פתוחים. אז... השרת הזה יכול להיות משהו מאוד... לא צריך להיות... כן, זה לא שרת מטורף. לא שרת מטורף. זה תלוי בסופו של דבר. הבעיה שלהם הייתה מול... בגלל ה-IS. כי על כל קריאה של ה-IS הוא מוסיף איזה הדר ואז הוא מדווח לזיכרון. זה לוקח או כמה שעות. כן, כדאי לך... Node.js נדמה לי הרבה יותר... שאלה מה הסיגנל, אפשר ב-Node.js, כדאי להשתמש עם סרקט ה-IO שם. כן, שם כנראה שעדיף, כי קנוי לזה. שאלה, הראית פה באנגולר אפשרות לעשות טמפלטים. אתה? הם לא חושבים כל התעדות משקל בג'ייסון, שתרינדור, בלי... בלי להשתמש בארכיטקטורה. כן, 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 עכשיו. עכשיו חושבים שהספירה של עדיף שאני אעשה עוד פעם. יש אפשרות שמוכנות באנגולר הזאת? אתה רוצה רק בטמפלט? אני רוצה להגיד בזאת אג'קס, כאילו בגלל קורא אג'קס להביא את הג'ייסון שלי, להמיר את זה ניסיתי גם דרך המחשב שלי. ולקחת טמפלט. יש מה שנקרא... עכשיו אני אסתכל על כמה ספריות, אבל... אני עבדתי מה שנקרא JS Render. זה פעם היה jQuery Templates, ואז הפכנו... JS Render? JS Render. אבל לי מצוין. יש עוד כל מיני דברים, אתה יודע שנגיד אם אתה עובד עם קנדו UI יש דברים שלא. אולי Knockout.js יהיה לך נוח, למרות שהייתם שם. לא יודע, אבל יש שם... אני עבדתי ספציפי בשביל זה כשהייתי משהו כמו JS Render. שזה בצבא. וזה נתמך באופן, זה כבר ככה 7 ומעלה? כנראה, אם לא 7 אז 8 ומעלה, אבל הכל זה 8 ומעלה כזה, ו7 זה לפעמים. עכשיו הראית את האנגולר, יש פתרונות של SEO אליהם? כן, כן, יש, בדיוק קראתי את זה. כן, יש איזה משהו
אני בדיוק אתמול גם השכלתי כי זה משהו חדש, יש לזה שם, זה משהו שאתה פשוט כאילו... קראתי משהו על פרנקמנט משהו, אבל אני לא זוכר, מחליף את הסולמית באיזה סימן שאלה משהו. אני לא זוכר, אבל יש משהו בשביל SEO. עכשיו אם עושים את זה ב-HTML, לא. לא, יש בעיה, כי הסרבר צריך לתמוך בזה. הסרבר צריך לתמוך בזה בצורה זו או אחרת, אז כאילו... שנייה, אני צריך לתת פתרונות לזה. לא, אני יכול ללכת יש לי מספיק. בקבון ונוקאוט. לא, אני גם צריך את המחשב, כי אני צריך לעשות את הסטטיסטיקה. אני יכול לעשות שהוא לא תומך... לא, זה היוזר. כאילו 7 לא. בוא ננסה. בקבון אף פעם לא עבד, אז אני לא יכול להגיד. נוקאוט הבעיה שלי איתו, בגלל זה אני בהתחלה כאילו יכולתי להשחק עם נוקאוט, ואז אני כבר יותר וכאילו... למה? כשעשיתי את האפליקציה בנוקאוט, הייתי צריך עכשיו למצוא את הפרמוק הזה ואת הפרמוק הזה, ובשביל להגיע למה שהראיתי פה היום, היינו צריכים 3 או 4 פרמוקים שונים, למצוא JavaScriptים כאלה, משהו JS, חוץ מזה שאתה צריך לכתוב הרבה יותר כדי לביידינג, אתה צריך להגדיר אותו. אז בגרסה הבאה הם הולכים לעשות בדיוק משהו כמו אנגולר, כאילו, אם הם מחכים את אנגולר כנראה ש... עושה רושם שהאנגולר בסך הכל נותן לך פלטפורמה JavaScript שעובדת נוח עם HTML ו-CSSים חיצוניים שמישהו יכול לתת לך, ואתה רק מתעסק עם הלוגיקה והביינדינג. נכון. יש אבל פלטפורמות שהן יותר מקיפות, זאת אומרת, אני עובד עכשיו קצת עם ה-XJS שהוא מסובך יותר, אבל נראה שכולם יכולים לעשות את זה. הוא טיפה שונה בקונספט שלו. הוא טיפה שונה בקונספט שלו. שונה לגמרי בקונספט. פה זה נכון, זה כמו להשתמש ב... כן, זה נותן לך איזה משהו מוכן. זה כאילו קצת כמו הסילבר וכל אלה שנותנים לך תעצב את המסכים צד אחד, תכתוב את הכל בצד שני, וזה איך שזה יתחבר. כן, זהו, אז אני פחות מתחבר לזה. אני חושב שזה מפלט, גם אצלי. לא משנה. אבל כן, יש, שוב, כל פרמורק, אם תסתכל גם פרמורקים אחרים, זה די נהיה אנגולר נגד אמבר. לא הספיק להוסיף בהרצאה. תסתכל על שניהם, הם נורא דומים אבל נורא שונים, אז כל אחד לוקח את זה כזה, כן, אני אעשה את זה יותר טוב, יושב בסוף שבוע, עושה את זה משהו, מישהו עוד צריך? ואז כולם אומרים, מישהו עוד צריך למלות? מישהו עוד צריך למלא טופס? לא? מישהו שהיה core developer ב-Ruby on Rails. כן, קודם כל עושים רנדום. קוראים לו יהודה חץ. רנדום 100. הוא לא ישראלי. אבל הוא יהודי, אין ספק. כמה אנשים מילאו, ואז נדע. אנגולר יש לו כוח עצום מאחורה, זה כבר גוגל. אם תסתכלו בגוגל טרנדס, תכתבו אנגולר JS, מילאו נוקאוט 42 JS, איש. אמבר JS, אז תראו כזה, כולם הולכים, עולים, ואנגולר כזה, ככה משהו, תסתכלו, מומלץ. מה השם שלך? סין עלה במובייל. אין בעיות. כן, זה די עובד. אם הוובסוקטס לא מצליח לעבוד, אז הוא פשוט עושה רולבק. הוא עושה רולבק לזה. רולבק, לא רולבק. שאלה? לגבי Node.js, אתה מדבר על אמבר ועל אנגולר, איפה אתה מכניס את Node.js זה בסרבר. Node.js זה רץ על הסרבר, זה בעצם... קח את JavaScript ותכתוב הכל. בדיוק, זה ממש בדיוק, במקום MVC. האמת שזה יותר כמו הסרבר שהוא בנה שם בהתחלה. זה נכון, זה רץ, זה יותר, זה סוג של, אם נגדיר את זה במה שראינו היום, סוג של סיגנל שרץ על הסרבר. סרנדום וקליינט. יותר גדול. כן, יותר זה, יש שם זה, ופשוט אתה כותב הכל ב-JavaScript. זה מת נקודה. לס מאפשר פשוט עוד דברים של CSS. יש לנו 4 מספרים, ועכשיו בוא נראה מי זה כזה. רגע, אני צריך עוד דבר אחד. שפה שבנו מעל CSS. לצורך העניין, זה דוגמה, זה נראה אותו דבר, אבל לצורך העניין אתה רואה יש פה משהו שבזה הרגיל נראה ככה.
אז צריך לכתוב בעצם, אם יש איזשהו היררכיות, אז ב-CSS רגיל כותבים את זה אז פה יש איזשהו... יש פה משהו חלקם, משהו אפשר להשתמש. שגם CSS 3 יש לו משהו, אבל לא בשלום שלו. זאת אומרת, הוא משלים את עצמו עם JavaScript או... לא, הוא מתקמפל, אתה רואה, זה מתקמפל ל-CSS. זה אנחנו נתחיל רישארפר. אז כן, 3 הוא יודע, אבל זה רק color syntax coloring. זה התקנתי מה שנקרא Landscape. אפשר להיכנס להגעה? מהר, אם את רוצה. שהוא מראה את הדבר הזה. הוא גם עובד עם לס, הוא עובד עם קופי סקריפט מה שנקרא. בואי, תמלא לי פה אותך. ועוד... לא, מה שזה פה עכשיו, יש פה אפלס ו-CSS איתך. זה עובד מול CSS, הבראוזר עובד מול CSS. הבראוזר לא יודע מה זה. זה כאילו סביבת פיתוח שלך. סביבת פיתוח. פשוט לייעל את הפיתוח. בסביבת פיתוח, מי? אז הוא לא מגיב לאורך של מסך. לא, זה אתה צריך, זה CSS. כל הקוד שלך. אני אעלה אותו לבלוג ואני אגיד לשי שישים את זה בקבוצה שם. יוצא את ההודעות. תגיד, איפה מג'נרטים את הלינק הזה שהוא מעביר את סדרי דרך? הלינק הרנדומלי הזה. מה, QR? כן. איך עושים את זה? נגיד אם אתה רוצה להפנות למישהו שלא לפרסם את הלינק האמיתי, אלא לפרסם לינק כזה. זה ראוט. זה ראוט. זה בשרת, זה לא בסיגנל. בשרת יש משהו שנקרא, ב-ASP.NET MVC יש ראוט קונפיג. עכשיו פה יש בעצם איזושהי הגדרה של איך הראוט נראה, אז אתה יכול להגיד לו routes.map ולהגיד לו, טוב, נעים לא משנה, זה איזשהו שם. להגיד לו, אוקיי, עכשיו כשאתה הולך ל-F, G, F, אז לך עכשיו ל-New. רישארפר זוכה, יש לנו מספר 40, שהוא... תגיד, סינגל פייג' אפליקיישן, אבל מוכרח ואם יש לך שני גזעים שתיים. אתה קורא אותם אחד? לא, 48. אז פה, מה שעשיתי עם ה-NGView הזה... כן, זה ראיתי. משה ספקטור. ספקטור? כן. בג'אווה-סקריפט, רישארפר. יש לך קונפיגורציה של הראוטינג שלו. טלריקס. זכה מספר 14. אז זה כאילו עובד. זה קוריץ הלפר. סלש סיינין. קוריץ הלפר פה? אז פה... קוריץ הלפר? קוריץ? הלפר קוריץ? את השם של הקובץ כאילו שהוא ידע. אז זה הסיינין. קוריץ או הלפר, יכול להיות שיש פה איזשהו... טמפלייט URL, partial sign-in. מה? יש איזה קוריץ או יש איזה הלפר? מה? זה קריאה לשרת. אתה קוריץ זה אתה? יכול להיות שיש פה איזה בעיה של תזמון. מה? זה מחזיר לו את... אני צריך להיכנס לזה. לא, אז אני עשיתי כנראה איזושהי טעות פה במיון, וכנראה זה קצת מערבב אנשים. אז בעצם זה כן יגע שלך בשביל את הביוט. הדבר האחרון זה לור סייט. אז זה לא ממש סינגל פייג'. היוזר לא שרואה את זה. אתה מעלה... סינגל פייג' אתה עדיין יכול להעלות דברים מהסרף, אבל לא שהיוזר לא יכול להבין שזה קורה לו. מבחינת היוזר אין ריפרש לדף. אתה יכול... זה גם ב... אתה מחליף דפים, זה כאילו אתה עושה הכל באנג'קסים בעצם. הדף עולה פעם אחת, אתה חושב על מובייל, אתה חוסך בו. הוציאו גרסה בלי ההשטג? כאילו לא, בדסקטופ, יש. כן, בפיגון של ה-500 וזה מוריד את זה, הבעיה שלך שזה כמעט סרבר. כי אז מה שיקרה, מישהו יראה את ה-URL. ההשטג זה רק בשביל שיהיה לך את זה בהיסטורי, אתה יכול לעבוד נכון, זה בשביל כן, ויש API, הוא מאפשר את זה. שיש פלאפונים שמחזירים שקיימת, לא, אבל מה שטוב שם, שאתה אומר HTML5 מוד, הוא בודק אם זה מאפשר את זה. אם זה לא מאפשר, הוא חוזר את זה, הוא עושה פולבק. בקונפיגורציה. אתה עובד עם משהו יותר קלאסי, שיש לך דאטאבייס בסרבר ויש לך כל הזמן נתונים. יש לי את כל התשובות, ואז עשיתי פשוט מספר דין רנדומלי, ואז... כן,
מספר בין 1 ל-40 ומשהו, 4 מספרים. זה שם כזה שהוא קצת מבלבל, כי אז כולם אומרים, טוב, נעשה הכל בדף אחד, תמות נפשיים פלישתים, אבל יהיה דף אחד. אז לא, אני אומר כאילו, תחשוב באפליקציה, יש לך חלק של האפליקציה שלך, לא, אני לא עשיתי טעות שם. אז שניהם יהיו 2 דפים שונים, זה בסדר, היוזר יראה מעבר. חשבתי שיש הפרש, חשבתי שהוא עושה מילי סקנד בסורטינג. הוא לא עושה מילי סקנד, הוא עושה לפי סקנד. לפי סקנד... משהו במניו, אז אני מעמיד את הקונטנט הזה ומביא קונטנט אחר, אבל לצורך העניין זה ג'אווה סקריפט אחר, שכאילו את שומע אותו בקש, זאת אומרת, זה כאילו סיגנט מבחינת המשתמש, זה הדף לא מתרענן, אני תמיד שומע את הקונטקסט שלי באותו זה, אני רק מביא תוכן אחר ושם אותו שם, זה התוכן של ג'אווה סקריפט. אפשר לעשות שילוב גם כן, אנחנו עשינו את זה. יש לנו כמה אריה?